לכן הם לא יכולים להיות בסגל. ג'ודי ברטולומאו, סבתא שלו הלכה לעולמה, לכן הוא בארצות הברית, והוא גם לא בסגל. רומן סורקין נפצע בנבחרת. נצמד לבולדווין. עכשיו לוקח קצת מרחק. שוב תמיר בלט לקצ'ן שוט. הפעם זה טוב, שלושה שנייה רצופה של מכבי תל אביב. לא שומרים עליו, נותנים לו את המטר. כהן מחטיא מקרוב. אף אחד לא סוגר אותו לריבאונד, אז הוא מנצל את זה נכון לרגע לריבאונד. בראון גונב את הכדור. מקנדל מקולום. אף אחד לא הזהיר אותו שם, מהחברים שלו בקבוצה. באמת שכולם היו מגב מקנדל בראון, ודיי. פסק זמן ראשון, 13-7 מכבי תל אביב, אחרי 6 דקות וחצי. נגרום שהחסימה תעבוד הרבה יותר טוב. מכבי תל אביב מראה אזורית. מיילס, ל-3, איזה חסימה של וייד בולדווין. אבל אין לו את הזווית מסירה, זה הולך לבראון. מודר, עם הפינגרול, עוד החטאה מקרוב של אורנזו בראון. מנקו, סל ועבירה. מישהו צריך לנגב את הפרקט. להיות כאן תחרותית עד לסיום. בראון, נחסם על ידי מושקוביץ, נעשה שוב ביד שמאל איזה יופי של סל של אורנזו בראון, שמתחיל לצבור בעצמו. אחד המרים גם עם סי קריירה של 5 חטיפות, השיא הקודם שלו, האישי, היה 4, אומר לנו אורי סביר, במדי מכבי ראשון נגד בולוניה. טיין קוין, הוא לבד בצבע, זוכה מההבקר. בלאט נותן את זה לבולדווין עם הדנק. מהלך היפה ביותר של מכבי תל אביב. שים לב את החיתוך של בולדווין, ג'ורדן כהן לא רואה אותו על הגב. 6 שניות אחרונות של הרבע הזה, בולדווין מול כהן ששומר עכשיו טוב, מוציא את זה לג'ק כהן על הפאזר ל-3, וג'ק כהן סוגר את הרבע הזה, 19 נקודות אישיות, 4, יוצאת לריצת 11-0 שמחזירה אותה ליתרון השיא שבו החזיקה בחצי הראשון. כהן עודף את הריבון שיוצא חזרה עד לווייד בולדווין מול סרור, ומזהה את המיסמאץ', מנער אותו ושם סל בעבירה. אל תיתן לי את התירוץ הזה של מה השחקן הזה עשה או שחקן אחר. זה ביזיון, זה ביזיון. בראון עם הדם. מיד אנחנו עם המשך החידה, בינתיים סל בעבירה של בוטי קוטסון. אריאל עם 10 נצחונות על מכבי תל אביב, עם איזה קבוצה הוא לא ניצח, חוץ מרמת גן. כהן לא נותן לאף אחד לקלוע היום, וגם מציל את הכדור הזה, שתי חסימות רצופות שלו.